אחים ואחיות יקרים ויקרות, אנחנו נמצאים בפתחו של יום הזיכרון לחללי צה"ל, נפגעי פעולות האיבה, כל אלה שלמעשה נהרגו על קדושת שמו יתברך. ואנחנו מתפללים וזוכרים, שזה אומר, קוראים פרקי תהילים, לעילוי נשמת החיילים, שעליהם אנחנו חייבים כל כך הרבה, לעילוי נשמתם של כל הנפגעים, של כל הנרצחים, תהיה נשמתם צרורה בצרור החיים. ואנחנו עכשיו מסיימים את יום שישי בתהילים, פרק קי"ח. ויהי רצון שכל מה שנקרא עילוי נשמתם הטהורה, הודו לה' כי טוב, כי לעולם חסדו, יאמר נא ישראל כי לעולם חסדו. יאמרו נא בית אהרון, כי לעולם חסדו, יאמרו נא ירא אדוני, כי לעולם חסדו, מן המצר חרת, יה, ענה לי במרחביה. אדוני לי לא ירא מה יעשה לי אדם, אדוני לי בעוזרי ואני רבי שונאי. טוב לחסות באדוני מבטוח באדם, טוב לחסות באדוני מבטוח בין דינים, כל גויים סבבונים שבנוי כי המילם. סבוני גם סבבונים שבנוי כי המילם, סבוני חידבורים לא חוקש קוצים שבנוי כי המילם. תחות חיתני לפול באדוני עזרני עוזי בזרועת יח, ויהי לי לישוע כל עין נביא ישוע בהר עולי צדיקים. מן אדוני עושה חיילי, מן אדוני יומי, מן אדוני עושה חיילי, עמוד כי חיבה, ספר מעשה יח. יסר יסרני יח, ולמוות לא נתנני פתחוני שערי צדיק, קבו ומודי יח. זה השער על אדוני צדיקים יבוא, ועודך כי עניתני בתני לישוע. אבן מעשו אבונים הייתה לראש פינם, את אדוני הייתה זאת לפנת בעינינו זה מסע, אדוני נרם ושמחים ושמחה בו. אנא אדוני יושיע, אנא אדוני הצליחנה, הצליחנה, ברוך הבא בשם אדוני ברוך הוא ברך בכם בית אדוני. אלא אדוני ויעלה לנו שוחר בה, בוטים את כנות המזבח, אלי אתם בוטים כאלה ומקל, עודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. תן נשמתם צורה וצורה חיים הכי מקרים. כמה מילים. היום הקשה והעצוב הזה, שיש בו כל כך הרבה משפחות שיושבות ועצבות, וזוכרות את הרגעים הקשים של הבשורה המרה שהגיעה עליהם, שאף אחד מעם ישראל לא ידע ולא יקבל כאלה בשורות. אבל בל נשכח שאותם מורים או אותם אחים, לאותם חיילים או לאותם נפגעי פעולות איבה, הם אנשים גדולים, אנשים גיבורים, הם אנשים שהקדוש ברוך הוא בחר בהם שהם יהיו אלה שמקריבים קורבן ציבור כל כך גדול, שאף אחד לא יתנסה בניסיון הזה. אבל ודאי שלמי שהשם נתן, השם נותן גם כוח. אני קודם כל רוצה לברך את המשפחות הללו בחיים טובים, בבריאות ובנחת, בשמחות. נזכה לראות את תחיית המתים בקרוב, בעזרת השם. המעלה של אותם נפטרים היא גדולה ועצומה, שכולם ישר הולכים לגן עדן. נקראים כולם שמתו על קדושת שמו יתברך. לכן מעלתם עצומה. וידוע שפעם היה איזה אברך אחד שהיה לומד בכולל, ורצה ללכת יום אחד להתפלל, לנסוע לקברות צדיקים, הוא היה גר בירושלים, רצה לנסוע למירון, לצפת, וניגש אצל הרב, שלמה זלמן אוירבך עליו השלום. אמר לו, רבי, אני רוצה לנסוע, קברי צדיקים. אמר לו, לאן? סיפר לו. אז אמר לו, אתה נוסע כזה רחוק, לא צריך לנסוע עד שם. יש פה בירושלים הר הרצל, שם קברי קברים של חיילים, של חללי צה"ל. אלה מתו על קדושת השם, תתפלל בקבר שלהם, זה מעלתם גדולה ועצומה. תראו מה זה. גדולי דור ילדו להעריך את הנשמות הגדולות הללו. מרן הרב עובדיה היה בוכה בכי רב, כשהיה מזכיר איזה חייל חס ושלום שנהרג. היה מדבר תמיד כמה צריכים להתפלל לשלומם של חיילים. ובוודאי כולנו חייבים להם. לכן אחים יקרים, אחים ואחיות יקרים, מה אנחנו יכולים לעשות בשבילם? תדעו לכם, אין יותר מזה שכל אחד ואחת מאיתנו ייקחו ספר תהילים או משניות וילמדו לנו נשמתם. כולנו יחד, למען חללי צה"ל, למען המשפחות השכולות, נתפלל בשבילם, שהשם יתברך,
יזכה אותם לעלות מעלה, מעלה מחיצתם, ואת המשפחות ייתן להם חיים טובים. ישמור את כל עם ישראל ויזכה לגאולה שלמה בקרוב. אמן ואמן.